טוב, בואו נרגע קצת ונזכר מה היה לנו במשחק הזה, באיזה שתי מחציות שונות. מחצית ראשונה עם ריאל מדריד ביכולת רעה מאוד. חטאפה משחקת משוחרר, משחקת כדורגל יצירתי, משחקת כדורגל שמביא לה גם את שער היתרון הזה אחרי קצת יותר מ9 דקות. רוברטו סולדדו, שחקן ריאל לשעבר, עולה ונוגח את ההגבהה של אסטרן גרנרו לרשת. ואז, דקה 45, ריאל שלא יצרה אפילו לא מצב אחד במחצית הראשונה, מקבלת את המתנה הזאת מההגנה. קאטה דיאז טועה במקום להרחיק את הכדור, וגיבור המשחק, היגואין, מתגנב, לוקח את המתנה ושולח אותה לרשת. הבישול רשום על השם של ראול, אבל הטעות הקשה של הבלם הארגנטיני דניאל קאטה דיאז. ואז הגענו לדקה ה-84. ההגנה של ריאל נכשלת, וזהו חואן אלבין ששולח לרשת של איקר קסיאס כדי לקבוע 2-1. אלבין נכנס כמחליף, הוא הבקיע 2 כאשר חטאפה ניצחה את ריאל 3-1 בתחילת העונה. פפה לא מגיע, חווי גרסיה מגיע באיחור, אבל אז מגיע גוטי שמשווה ל-2-2, שיש עוד 4 דקות לסיום. התחושה הייתה שאחרי השער הזה ריאל תלך קדימה ותבקיע גם את השלישי, אבל התסריט של המשחק הזה היה אחר לגמרי. התסריט קבע שדווקא חטאפה תלך קדימה, והעבירה הזאת הכפולה והמשולשת של פפה תעניק לחטאפה פנדל ותעניק לפפה את הכרטיס האדום. פפה מכשיל שם את קסקרו עם הדחיפה, ואז בועט בו פעם אחת ופעם שנייה, ואז קסקרו מנסה להבקיע בסגנון אנטונין פננקה ופשוט מוסר את הכדור לקסיאס שלקח למזלו את הפינה הנכונה ועוד הספיק לקום. ואז זה מגיע היגואין בדקה ה-93 עם שער העונה של ריאל מדריד, עם ניצחון העונה של ריאל מדריד, עם הניצחון שאולי, מי יודע, בעוד כמה שבועות נגיד, בזכות השער הזה, בזכות הרגע הזה, ריאל מדריד אולי גנבה את האליפות לברצלונה. לא שבברצלונה ממהרים כמובן להעניק לריאל את התואר, אבל אם מחר ברצה לא מצליחה נגד סביליה, בעוד 10 ימים בברנבאו, משחק העונה, הסופר קלאסיקו.